יש בזה שכל. עכשיו בוא נסתכל. כי מישהו היה מספיק טיפש לחשוב שזה ככה, זה מה שיש עם שכל. עכשיו בוא נסתכל. עכשיו, חום נוצר על ידי תנועה. אם אתה תנוע בגודל, אם אתה תנוע במהירות אינסופי, אם אתה מגדיל את המהירות, מה קורה? יהיה יותר חום, נכון? ואם יותר אובייקטים נעים, יש יותר חום. כי אם נגיד, אתה תיקח, נגיד כך דוגמה, נגיד, ביד נגיד תשים כדור, כדור. שאם תתחיל לנענע אותו על היד, יהיה יותר חם. אם תיקח שלושה כדורים, יהיה עוד יותר חם, נכון? ואם תאיץ את המהירות, הם ישרפו לך את היד, נכון? יפה. עכשיו, מה יקרה אם אתה... עכשיו, איך אתה יכול ליצור חום אינסופי? על ידי שאתה גורם לאינסוף דברים לנוע במהירות אינסופית. נכון. נכון, אבל אם אינסוף דברים ינוע במהירות אינסופית, מה יקרה לכולם? הם יתאחדו. נכון. אם הם יתאחדו, לא תהיה תנועה. נכון. אם כל האובייקטים ינוע במהירות אינסופית. אוקיי. אז אחד כבר נכנס לתוך מקומו של השני. כי הם יצאו מהזמן ומהמקום. מה זה אינסוף? הוא נע יותר מהר בפרקטיקה, בפיזיקה, אם אתה נע מעבר למהירות האור, אפילו מעבר למהירות האור, לא באינסוף. מעבר למהירות האור אתה מאבד את המסה. נכון? יש משפט שאומר, למה אי אפשר לעבור את מהירות האור? כי מרוב המהירות, יהיה לך כל כך חם, בעיקרון, למה אתה לא יכול לנוע יותר חזק ממהירות האור? כי אתה, אם אתה טעם, אתה מבין בזה? זה נכון מה שאני אומר? חלקית, לפחות חלקית. למה אתה לא יכול לנוע יותר מהר במהירות האור? כי אם אתה תנוע יותר במהירות האור, אתה כאילו, מה קורה לכם? אתה מתחיל להאיץ, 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 הגוף שלך מתחמם. מתחמם, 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 מתחמם. אם אתה נע בכזה מהירות, החום כל כך חם שכבר איבדת את, איבדת את עצמך, אתה כבר לא קיים יותר. וזה עוד על מהירות האור. לא מדבר איתך על מהירות אינסופית, כי מהירות אינסופית זה יותר גדול. עכשיו, אם אתה נע במהירות, אתה יודע מה זה נקרא לנוע במהירות אינסופית? זה אומר שאתה נמצא בכל המקום כולו בו זמנית. לנוע במהירות אינסופית פירושו, שאתה יותר מהיר, שאין לך לימיט של מהירות, זאת אומרת, אתה נמצא בכל המקומות בו זמנית. אז אם כל האובייקטים נמצאים בכל המקומות בו זמנית, מה קיבלת? כלום. קיבלת אין תנועה בכלל. קיבלת צי הקור. לפני בריאת העולם, היה הכי חם או הכי קר, תתרכז, תתרכז. גם מה שאני אומר עכשיו זה גילים מאוד סיבה. לפני בריאת העולם, לפני המפץ הגדול, היה חם או קר? לא, לא היה חום וקור. כשהכל נמצא באותו מקום, באותו זמן, אין חום וקור. עכשיו בוא נמשיך לסיפור שלה. אבל לא הבנתי למה זה קר, איך הגעת לקור פתאום? מה זה? כי אין תנועה. התנועה נגמרה. אם אתה תמיד נמצא בכל המקומה בו זמנית, אז אתה כבר לא נע. בכלל. אז זה גם לא קור. תנועה אפשרית. תנועה אפשרית. לא, אבל אז זה שיא הקור. לא אמרתי שזה קור, זה הקצה של הקור. הכי קר, אין תנועה. אני לא אמרתי שזה קור, זה כבר אין הבדל. רגע, אני אחדד לך עוד דבר. תנועה אפשרית, רק כאשר המהירות שלך מוגבלת. אם אתה נמצא על מהירות בלתי מוגבלת, אתה לא יכול לנוע. כי אם אתה נמצא על מהירות בלתי מוגבלת, אז אתה תמיד בכל מקום, אז אתה לא נע. זאת אומרת, שאם אתה תיקח את התנועה בלתי מוגבלת, על אינסוף דברים, אתה כבר לא נע בכלל. אתה סתם דוגמה, רגע לך בקטן. בסדר, אבל זה לא קור עדיין. זה הכלום עוד מה שאנחנו מדברים עליו. שאתה הפוך את זה והקור. לא, אבל אני הראיתי לך שבקצה של החום ובקצה של הקור זה אחד. אוקיי. רגע, אבל... אני רציתי להראות לך שחום וקור, מה זה קור? קור שזה אין תנועה בכלל. סי הקור זה אין תנועה. סי החום זה תנועה מקסימלית. אבל תנועה מקסימלית היא משווה לאין תנועה בכלל. זה מה שרציתי להראות לך. ואיך תנועה לא הפוך? חום וקור אפשרי רק בצמצום. שאתה לא נע יותר מדי ואתה לא לא נע יותר מדי. אתה גם נע ונע קצת. מצאתי פה איזשהו חוק, אני חושב. שאם בגמרי יהיה לי הכי טוב בעולם, הכי טוב, אין סוף של טוב, אז זאת אומרת, רע לי. ויהיה לי הכי רע בעולם, שיש לי הבנתי. יהיה לך רק רע? לא הבנתי. לא. אם אתה לוקח כל דבר, כמו שסתמתי לב לזכר, אם הבנתי, כל דבר שלוקח אותו עד האינסוף, הוא מתהפך לצד השני. לא. הוא מתאחד עם הצד השני. הוא מתאחד עם הצד השני. מה זה אומר? למה אני לא אומר מתהפך? כי שם אין הבדל בינו לבין הצד השני. תסביר מה אמרתי. זאת אומרת, אם רק רע... תבין את ההבדל. כן, כן, כן. זאת אומרת, אם רק רע נראה לי, כי לוקחתי עד אין סוף רע, אם יהיה לך רק רע, אז כאילו, אז זה גם רע וגם טוב, ביחד. אז אין יותר טוב ורע. לא, לא, זה שונה, זה שונה. עוד הפעם, אם רק טוב לי עכשיו. אם רק חם לך, אז לא חם לך, ולא חם לך. אם רק חם לי, אז אין שום דבר אחר, כאילו, אין כלום בסוף. אז לא חם ולא קר. נכון, ואם רק טוב לי, טוב לי, אז לא טוב לי, ולא רע לי, ולא כלום. נכון. בסוף זה כלום. בסוף זה אחד. לא, שאלה שלי. בסוף זה אחד. אז אם אני אלך עם כל דבר, בסוף זה אחד.
השאלה... השאלה היא האם אתה מסוגל כל דבר ודבר בעולם להסביר לי למה דבר והיפוכו זה אחד. למה אם יהיה לך הכי הרבה כסף או לא יהיה לך כסף, בכלל אתה תרגיש אותו דבר. כי אם היית מבין את זה, גם היית חווה את זה. אתה מבין? זה התרגולת. אם היית מבין ב-100% שאם יחב לך גר עד הסוף, או לא יחב לך בכלל להיות... אבל זה עד הסוף, אבל... אז היית מפחדת לחוב על האמצע. בסדר? אבל אם היית מבינה למה זה וההפך שלו זה אחד... אבל יש משפט במתמטיקה שאומר שני מקבילים באינסוף ומפגשים. אבל פה אנחנו כאילו נוריד, אני אומר לך לא שני מקבילים, אותו קו, אם תיקח אותו עד סופו ייפגש. לא רק שני מקבילים שנעים לאותו כיוון נפגשים באינסוף, את אותו קו אחד שהוא זה ימינה, זה שמאלה. אם תגיע לסוף תגיע לו את הרבה. אבל אנחנו פה כאילו דיברנו שאם אני אגיע עד האינסוף של אותו דבר, אבל בדרך כלל בחיים אני לא מגיע לאינסוף של דברים. אתה לא, כשאתה לא מגיע אתה בשום מקום לא באינסוף. אתה תמיד שואף לשם, ואתה אף פעם לא שם. כשבן אדם עובד, הוא שואף לכך שיהיה לו כמה שיותר כסף. כשהוא חי, הוא שואף שיחיה כמה שיותר. כשהוא רוצה להיות בריא, הוא שואף לכך שיהיה מקסימום בריא. אבל הוא אף פעם לא עלה אין סוף. מתי אני נרגעתי? כשהגעתי לאין סוף, אז ראיתי שזה אחד, אז הפסקתי לחפש בעיקרון. עכשיו אני מחפש, אבל זה מתוך צמצום שאתה כבר מבין שזה אחד. מתוך הבנה. אם אתה במו עיניך היית מקבל את מה שאתה רוצה, או לא מקבל את מה שאתה רוצה, ובטוח 100% שזה אחד, היית משתחרר מהלחץ. אם בתוך תוכי הייתי מקבל... אם היית סגור 100%, שלא משנה מה שיקרה לך, בסוף יישאר אותו דבר. אז אתה יכול לבחור. אם אתה עכשיו בחנות, אם אתה בחנות ואתה במו עיניך, לא לקבל בתיאוריה. אתה במו עיניך רואה את כל החולצות באותו צבע. איך אתה יכול להגיד אני רוצה את זה ולא את זה? אתה יכול להגיד, אבל אז אתה כבר לא באמת רוצה את זה ולא רוצה את זה. הבנת? העבודה של מה שאנחנו עושים פה, של בירור האמת, שאני אומר לך, מי אמר שזה טוב, מי אמר שזה רע, המהות היא שתנסה בסוף, שתראה שזה גם ככה וגם ככה, תמיד זה שניים. ואז אתה משתחרר מהאחיזה של פעם. תמיד זה, לא, תמיד זה שניהם נכונים. כאילו אין אחד, אין אחד, בסדר, אין אחד. אז זה לא עובד כאילו דוגמה איזה שכאילו... הנה, עכשיו אני אראה דוגמה. אתה אראה דוגמה, מה הבעיה? לא, דוגמה... אני רוצה שנדבר עכשיו על הקטע של הטוב. מה גורם לך להרגיש טוב? אני? מחליט שאני רוצה להרגיש טוב. לא, בכל החיים. זה החוק. לא. אז תחליט עכשיו שאתה רוצה להרגיש טוב, אתה לא צריך שום דבר יותר. אני, נכון? אני יכול לזרום. כן, אני מחל... אני כאילו לפעמים כשאני... אתה מסוגל להחליט... אם אני כאילו מתנתק... אתה מסוגל להחליט ש... רגע, לא אם לסף סוגל דברים. אתה טוען שבסוף... מה אני עושה? אתה טוען שבסוף מי שמחליט אם תרגיש טוב או לא, זה אם אתה רוצה, זה אם אתה מחליט להרגיש טוב. מחליט להרגיש טוב בלי סיבה, בלי שונה, בגלל שהחלטת שאתה רוצה להרגיש טוב, אתה כאילו... אתה מסוגל להחליט שתרגיש טוב. אז למה אתה מתאמץ בחיים? בעיקרון, ממחר אתה לא צריך יותר לעבוד. בגלל שאני... אשתך תגיד לך, רגע, אבל אם לא נעבוד, יהיה לנו רע. תגיד לנו, אין בעיה, אני אחליט להרגיש טוב. אם אני חי לבד, ואני חי כאילו, ואני כאילו יוצא מהחברה כבר. לא, עם החברה. ועוזב את העולם הזה. עם החברה, מה אכפת לך? אם זה בחברה, מה אכפת לך? לא, אבל לא רוצה לריב עם אשתי. אבל תחליט שאתה מרגיש טוב, וזהו, מה אכפת לך? אז פה היה לי הרבה קונפליקט בעניין הזה שבאמת, שהייתי עם עצמי ולא עשיתי שום דבר. היה לי איזה שנה שלא עשיתי שום דבר, הייתי בחדר שלי, סתם דוגמה. אתה לא עשית שום דבר, לא אכלת, לא שתית. לא, אכלתי, שתיתי. למה אכלת ושתית? אם תרגיד, אני מחליט להרגיש טוב. לא, אני לא אכלת, תוכלים עוד פעם, אני כאילו בסקים. אבל למה לא, אבל אם יש לך, תקשיב, אתה רעב. אתה צודק, אז זה לא טוב. תקשיב, בן אדם נגיד רעב. הוא אוכל, למה הוא אוכל? כדי להרגיש טוב. נכון? אבל יש לך נוסחה יותר פשוטה. תגיד, אני מחליט להרגיש טוב, אתה לא צריך לאכול, אתה יודע איזה קטע זה? קטע רציני. תגיד לעצמך, אני מחליט להרגיש טוב, לא צריך לאכול. אז אם אני נלך עד הסוף בזה, אז אני מות. ומה הבעיה? אבל הרגשת טוב, לא? בתיאורטית... מה בשימת לך? לא כדי להרגיש טוב? בסוף? מה אתה מעדיף? לחיות 100 שנה או להרגיש טוב? אני כאף לא אמרתי לא רוצה להרגיש טוב. לא יודע, אתה לא מחפש להרגיש טוב. זה נראה לי כאילו, אז... נכון שאני רוצה להרגיש טוב, אבל אף פעם לא הבנתי... אם נותנים לך, אם נותנים לך או 100 שנה לסבול, או יום אחד ליהנות, מה אתה לוקח? עדיף יום אחד ליהנות, בשביל מה זה ייתן לי שניחי 100 שנה, נכון? אתה ליהנות.
ההיגיון. עכשיו, אם אתה בטוח בכך, שאם אני אומר לעצמי אני רוצה להרגיש טוב, אני מרגיש טוב, אם אתה בטוח בזה, אז תגיד את זה, ואז לנצח אתה מרגיש טוב. לא משנה מה יהיה איתך, אתה מרגיש טוב. לא משנה מה קורה לך, אתה מרגיש טוב. תמיד לנצח רצוף. אז אני לא עושה את זה לנצח רצוף. אני יכול, רק עם מסוימים שהקידו. מה אתה יכול? במה זה תלוי? במה זה תלוי? הרצון שלי. ומה זה תלוי? אז תחליט שאתה רוצה, תגיד, אז אני תמיד רוצה להרגיש טוב. אתה אוהב את עצמך. למה אתה עובד? כי אתה רוצה שיהיה לך כסף. למה? כי זה עושה לך טוב, נכון? יש דרך יותר מהירה. תגיד, אני רוצה את הכל. וזהו. מה, אתה סיבה, לא חשבת על זה אף פעם? חשבתי על זה הרבה פעמים, אני לא צוחק. אני כאילו אומר, אני לא צריך כלום בשביל להרגיש טוב. ואז אני, ואז כל פעם שאני כאילו שאני מתערב עם החברה, חברים ואנשים, ואז הם כאילו, כי אם אני רוצה להרגיש טוב, איך שאני רוצה, אני צריך להישאר לבד. למה? לא, כי הכוונה כאילו, לא להיות חלק מהחברה. למה? אתה לא יכול גם וגם. תהיה גם וגם, ותגיד, אני רוצה להרגיש טוב. מה הקשר לא הבנתי גם לך? אין קשר. לא, כי אם אתה יודע, אז פתאום אתה מרגיש מהם, אתה יודע, מוסר, אז אתה מרגיש לא טוב. אבל זה לא משנה. אתה מרגיש לבד, אתה לבד, אתה לבד. בקצה של להרגיש טוב, אתה גם לא אוכל ולא שותה ולא מדבר ולא חושב ולא כלום. נו. אני רק אומר, על העיקרון, עכשיו בוא ננסה להבין מה גורם לך להרגיש טוב. מה הדבר? אתה טענת שזה אם אני רוצה להרגיש טוב, אני מרגיש טוב, ואם לא, אז לא. אמרתי, זה לא כל כך נכון. תגיד שהיית ילד בגיל 10 וחיפשת קלפים. מה, אתה באמת שמחת כי רצית להרגיש טוב? לא. אז השאלה, מה הדבר שגורם לכך שכולם, מה? למה אלה שעומדים בצפירה מרגישים טוב, ואלה שלא עומדים בצפירה מרגישים טוב? הדתיים, נגיד, יש כאלה שהם בצפירה בכוונה יושבים, הם מרגישים טוב מזה שהם לא עמדו. יש כאלה שעמדו ומרגישים טוב מזה שהם לא ישבו. מה קרה שם? איך יכול להיות ששניהם מרגישים אותו בדבר? שלמות עם המציאות. מה? שלמות עם המציאות לא ממש פייש. מה זה אומר? שלמות עם המציאות זה אומר שאתה מקבל את המציאות כמו שלי. שאין לך רצון לשנות אותה. עכשיו השאלה נשאלתי, זה למה לפעמים אתה נהנה מזה, לפעמים אתה נהנה מזה. אתה מסכים שזו השאלה המתבקשת? כן. זאת שאלת המפתח, בהנחה תתרכז, בהנחה שאם טוב לך או לא טוב לך, זה תלוי באם אתה רוצה את המציאות או לא, אז שאלת המפתח היא, אוקיי, אז מי מחליט אם אני רוצה את המציאות או לא? כי אם לא אני, אז נדפקת. ואם אתה, וגילית איך, אז שיחקת אותה. תסביר, תסביר, חכי, תסביר. מה שנאמרתי פה ככה. שלמה אני מרגיש טוב פעם מזה ופעם מזה, כאילו עכשיו מזה ועכשיו מזה. זאת אומרת, עכשיו אני מרגיש טוב שאני פה, נכון? ומחר, ואחר כך אני יכול להרגיש, ומחר אני יכול להרגיש לא טוב שאני פה. ואני יכול לקחת דוגמה מכל דבר אחר, לא משנה, כל עצם אחר. עכשיו אני צריך להבין למה, מה כאילו השורש של העניין שאני מרגיש עכשיו טוב, אחר כך לא טוב. מה, דוגמה שאני מרגיש טוב שכאן אני אוכל, ואחר כך אני כאילו, וסבעתי לדוגמה, ועכשיו אני הולך סתם דוגמה לראות איזשהו סרט, ולמה עכשיו אני מרגיש טוב? ואם תגלה, ומה... ולמה אחר כך אני כאילו במשהו אחר, ותמיד זה משהו אחר. אף, אין לי טוב במשהו אחד קבוע. כי הכל כאילו משתנה. מה תגלה... כאילו השינוי הזה? למה... מה קורה מהשינוי? ואם תגלה שהשינוי לא תלוי בך, זה אין לי מה לעשות, אני צריך להשלים עם זה. זה אומר שאין לי, אתה לא צריך לחפש יותר, כי זה בכל מקרה לא תלוי בך. מה שאני לא אעשה, זה לא תלוי בי. זה יכול להיות שאני ארגיש טוב, אבל שאני ארגיש טוב. לדוגמה, אתה נגיד יכול להפסיק ללכת לעבוד. כלומר, בכל מקרה, אם בסוף אני ארגיש טוב או לא, זה תלוי מה אלוהים ירצה. אם ירצה שאני ארגיש טוב, אני ארגיש טוב בלי כסף. ואם ירצה שאני ארגיש רע, אני ארגיש רע עם כסף. אבל בשביל מה אני צריך להתאמץ לעבוד? אבל זה תלוי כל החיות ממני. לא, אמרתי, אם תגלה שזה לא תלוי בך, אז אין יותר טעם להתאמץ על שום דבר. בכל מקרה, אם אתה מרגיש טוב או לא טוב, זה לא תלוי בך. ואם תגלה שזה כן תלוי בך, אז תוכל לגרום לכך שתמיד תרגיש טוב. תסביר. שני הצדדים. נפלתי. אם אני הבנתי כאילו שאני אומר שזה לא תלוי בי. אם תגלה שזה לא תלוי בי. אם אני כאילו אגלה שזה לא תלוי בי, ביכולת שלי לעשות כדי שאני ארגיש טוב. וזה לא תלוי בזה, כי זה קשור לאלוהים, לפי הקפוזות שלו. או נגיד הקראים מבחינת. הקראים, לא דבר. לא דבר.
אז אין לי מה לעשות. לגמרי, נגמר. אין לי מה לעשות. אז יש לי אור להשלים, וזה מה יש. אין לסבול. ואז לא משנה אם אני סובל, אז אני מעניין שלב לזה. אבל זה לא תומד בך בכלל. נכון, אבל אם זה תמי בי, אני צריך למצוא את הנקודה הזאת. לא, אתה לא יכול להשלים. כי גם לא בורא, אתה גם לא מחליט אם להשלים מזה או לא להשלים מזה. לא תלוי בי. זה מה יש. מה נגמר, כן. נקודה. אוקיי. אבל אם זה כן תלוי בי, אני צריך למצוא את הנקודה. שבה אתה בוחר. שבה, איך אני להבין איך אני גורם לעצמי לתמושה. מה כאילו הנקודה הספציפית שנשפיע על הכל. אם תגלה אותה, אז תמיד תוכל להיות מושר. נכון. אז הכל יש לי. וגם אז אתה מקבל פטור. כי אם גילית מה הנקודה, גם אז אתה לא צריך לעשות שום דבר. ענבה. אין לי, חכה. אתה הבנת? כי אם תגלה את הנקודה, גם אז אתה לא צריך ללכת לעבוד. ואתה אומר, רגע, מצאתי שאני משפיע, ואני יודע איך, אז אני יכול תמיד לגרום לעצמי להרגיש טוב. אם אתה באמת היית בטוח שאתה תמיד יכול לגרום לעצמך להרגיש טוב, והיית יותר צריך שום דבר. גם לא לאכול? למה לאכול? כי אתה לא רוצה להרגיש רע. אבל אם אתה מגלה... אתה כן הגעת לנקודה הזאת. נגיד. אני לא ידעתי. לא יודע, אבל כן, אולי לא נגיד. סתם, זה לא משנה. אצלי אין בעיה בלהרגיש רע. אני מבחינתי גם להרגיש רע זה בסדר. אני לא אמרתי שאני רק רוצה להרגיש טוב. אמרתי בהנחה שאתה רוצה להרגיש רק טוב. אז אתה יכול להגיד, אני רוצה רק את הטוב. אבל אני לא רוצה, אם אני ארגיש... אבל למה שאתה רוצה להרגיש... אם אני ארגיש רק טוב, אז אני לא ארגיש טוב. אתה באמת רוצה להרגיש רע? וגם אם אני ארגיש רק רע, אז אני לא ארגיש רע. איפה הגבול? כמה רע אתה רוצה? זה תמיד צריך להיות איזשהו... למרות שיש מלא אנשים שאומרים, אנחנו מוכן לוותר על הטוב, וכך גם את הרע מהחבילה. יש אנשים שאומרים לך, תקשיב, הבנתי שהרע הוא מאוד טוב, שבזכותו אני מרגיש טוב, ואני מוכן לוותר על שניהם. ואז מה הוא אומר? מה הוא אומר? הוא אומר, כן, אבל אתה חייב להרגיש רע, כדי שתוכל להרגיש טוב. למה? חייב. כי אין לך את הקונטרסט, אם אבל אני מראה שמלא אנשים, גם אם זה נכון, שאומרים לך, תקשיב, יודע מה, אתה צודק, הרע הוא מאוד טוב, בזכותו אני יכול להרגיש טוב, אבל אני מוכן לוותר עליו על הטוב ביחד. בוא, אין בעיה, נכון, אתה צודק, בזכות החושך אני יודע את מעלת האור, אבל אני מוכן לוותר עליו על החושך ביחד. שחרר אותי משני, לא מדובשך ולא מוקצה. זה שכתוב שאתה במה אמור. לא, זה משהו. זה היה טוב אמיתי. נו. זה לא טוב ולא רע. לא, אני רק באתי להגיד... אז אם אני מרגיש רק טוב, אז זאת אומרת, אני לא מרגיש טוב. ומה רע בזה? אה? ומה עדיף? אני לא חי. ומה עדיף? להרגיש. למה? כעס לחי. מה זה נתן? חי פירושו לא משהו אחר. מה את רוצית להגיד? חי זה לא משהו אחר? אם אתה אומר, אני חי פירושו, אני לא משהו אחר. פירושו חסר לי משהו. מה אתה עושה להגיד? לא, אם להיות אלוהים בחוסי בן אדם הוא, נגיד עם הגולים, בן אדם עושה את גולים, כאילו מרגיש, כאילו, אם הוא מצליח להרגיש יותר שהוא אלוהים. אז למה לפעמים הוא רוצה את הבול הזה ולא את הבול הזה? יש בן אדם, כשבן אדם קונה רכב חדש הוא מרגיש טוב, נכון? אז למה כשהוא קונה, למה בן אדם לפעמים הוא שאם הגלגל ככה הוא נהנה יותר, והגלגל ככה הוא נהנה פחות, למה? זה לפי... איך זה עובד, אבל איך המנגנון עובד? למה הגלגל הזה אתה מרגיש אחדות, והגלגל הזה אתה לא מרגיש אחדות? איזה גלגל? של הרכב נגיד, נגיד שאתה נהנה לקנות רכב חדש, נגיד. אז למה אם הרכב הוא בצורה כזאת אתה נהנה יותר בצורה, ולמה פתאום אחרי שנה אתה אומר לו, אני רוצה צורה אחרת? למה זה שני העדפות, בקיצור? במה זה תלוי? זה תלוי... אבל אז הוא כבר לא צריך לקנות את הרכב, הוא יכול להגיד טוב לי גם בלי רכב. נכון. מה שאנחנו מנסים לעשות, זה לנסות להבין את החוקיות של הטוב והרע. הסתכלות זה אמירה. אולי נגיד להתגבר לנו בזה. אז ניתן לך את זה. השאלה היא בעצם, כל הזמן היא נתקעת בסופו של דבר, למה אתה מעדיף צורה כזאת עם צורה אחרת? השאלה... זה כמו החינות... למה השינוי?